מה זה? עץ? לא. זה בקבוק של אקונומיקה, שהידית שלו זה אף כזה. אהבתי את הדרך בחייה. אז אתה יכול למרות אותו מים, להשתמש בו כהקרצן. אני יליד תל אביב. לגדרה אני הגעתי למעשה אחרי שהשתחררתי מהצבא. זה היה ב-57. הכרתי את אשתי ואנחנו התחתנו אחרי זה ב-58. ואז רכשנו בית שהיה בחזקת חורבה. הבית שלי הוא מהבתים שנבנו מהחמר הזה עם אבני כורכר. מאז הייתי כאן עובד ציבור 18 שנה. נבחרתי כמזכיר ההסתדרות, והייתי 4 קדנציות מזכיר ההסתדרות. ולאחר מכן הבנתי שאני לא בנוי להיות עובד ציבור, אבל זה לקח לי הרבה זמן. חיפשתי עבודה, והציעו לי להיות מנהל בית אבות. זה היה בית אבות, בית אבות ותיק מאוד, שקם בגדרה כבית אבות למושבות. 17 שנה ניהלתי אותו, ובתקופה הזאת למעשה התעורר בי הנושא של האומנות. אז הייתה לי אפשרות לעשות את זה רק בקטנות, ולמעשה ככה התחלתי. בקטנות זה אומר שאני אספתי לי חומרים, גרוטאות ברזל. לפעמים הגרוטאות הכתיבו לי או שהעלו בי איזשהו רעיון, אבל בדרך כלל למדתי שאני קודם כל צריך לאסוף את הגרוטאות. מה יהיה אחר כך ואם זה ייתן לי משהו, לא, זה במשך הזמן אני אראה. ככל שעבר הזמן, הנושא הזה הלך והתרחב אצלי, לא רק בכמויות, הוא התרחב אצלי גם בהרגשה, בנפש, בנשמה, במחשבה, בהתפתחות של הרעיונות. ויחד עם זה התחלתי כבר גם להסתכל על דברים אחרים. הנושא של האבן תמיד רדף אותי, מאוד רציתי. אבן זה פסל, אפשר לומר שהאבן זה הפסל הראשון שאני הכרתי. וזה נורא עניין אותי, אבל לך תמצא סלע כזה. אז לקחתי פשוט, התחלתי בחלוקי נחל. עשיתי המון פסלים מהחלוקי נחל, וגם גיליתי שהחלוק נחל עצמו, העטיפה שלה היא לבנה, היא נראית כאילו אחידה מבחינת הצבע. ברגע שאתה מוריד את הקליפה העליונה שלה, אתה מגלה שהחלוק נחל הוא מלא צבעים. יש בו צבעים אדומים, שחורים, חומים, לפעמים גם אתה מוצא בתוך החלוק נחל עצמו, אתה מוצא מאובנים. וכמובן זה גם הביא אותי לכל מיני מחשבות של לעבוד בעץ. ואז הקמתי מספר פסלים לא קטן, שבחלקם גם העברתי מחוץ למגרש הזה לרחוב הראשי. לא עשיתי את זה בשביל להתפרנס מצד אחד, והשתדלתי גם לא להשקיע בזה את הפרנסה שלי, משני הצדדים. לא, נהניתי מכל פסל שאני עושה. זהו, ככה שהאומנות כבשה לנו קצת את הבית, ואני חושב שהצלחנו להגיע לאיזשהו מצב שאנשים באים היום לראות את הגן הפסלים שהקמנו כאן. בקיצור, אני חושב שאני נהנה ממה שהרבה אנשים שעוסקים באומנות לא נהנים. אני נהנה מזה שיש לי קודם כל חומרים, וכל גורותה מעוררת בי את הצורך לפתור לה את הבעיה, ושלא תלך לאיבוד שלא יזלזלו בה. ובדרך כלל אני מצליח מכל מיני גורותאות כאלה שיצאו מזמן, מהמחזור, מכלל שימוש, לתת להם... יש יצירה מיוחדת שאתה קשור אליה? כן, יש לי את היצירה המיוחדת. זה לא בעיה של קשור כל כך, כמו
אני לא יכול לחזור עליה יותר. אני עשיתי כבשה שהיא מורכבת מבערך 2,000 ברגי פרפר, וזה לקח לי כמעט 6 חודשים. ובסופו של דבר הכבש יצא, לדעתי זה היה מוצלח כמובן, וזה כנראה, זה יצר לי זהו שלי, את הפירמה שלי, שזה איפה שהכבש, זה הגן עם הכבש.